קוראים לי יואנה בליקמן, אני אומנית בתחום המחול והפרפורמנס. נולדתי בפריז ושם למדתי קונג פו ווושו עם מורה שלי צ'ונג צ'או ין, שהגיעה מסין למסור את אומנות הלחימה בצרפת. וכשעליתי לארץ למדתי גם תיאטרון וגם מחול. והיום אני גם יוצרת מופעים, מופעי סולו, ופתחתי פרויקט בעקבות מופע שיצרתי שנקרא קונג פו, שזה מופע שבו אני מפגישה את הזיכרונות שלי מתוך וידאוים שאבא שלי צילם בתחרויות קונג פו, היום כרקדנית. בעקבות המופע הזה יצרתי שפה, שהיא שפה שמפגישה בין הזיכרון התנועתי שלי בקונג פו לבין כל הטכניקה שלמדתי במחול. והתחלתי להעביר את השפה הזאת גם לילדים וגם למבוגרים. מי שמשתתפת בקורס שלי, היא לומדת גם המון טכניקות גופניות, שזה גם טכניקות מאוד מסורתיות של קונג פו. אנחנו לומדות טאואים ותרגילים וגם קצת מדיטציה, וגם לומדת ממש לאלתר עם הגוף שלה, מתוך כל הדמיון והיצירה שהיא יכולה לפתח. אז זה גם מלמד חופש וגם גבולות. אני יכולה להגיד שכשאני למדתי קונג פו, אני לא למדתי דרך מילים. לא אמרו לי, את עושה את התרגיל הזה בגלל שאני למדתי דרך הגוף. זה דברים שגיליתי מתוך התרגילים שלמדתי.